במועצה האזורית מעלה יוסף שבגליל המערבי הביוב זורם לשמורות הטבע שמסביב ומשם ישירות לימי התהום שכולנו שותים. המצב הזה נמשך כבר למעלה משלושים שנה בלי אף פתרון מצד הרשויות והכל תאמינו או לא בגלל סכסוך בין רשות המים למשרדי הממשלה. הכתבה של עידו דגן הביוב הזה משמש הנאה רק לשני גורמים, לחזירי בר שהם לעיתים מתפלשים פה וליתושים שהולכים ומתרבים ובסוף עוקצים אותנו וכולי. קשה להגזים בעוצמת הריח שאנחנו בקושי סובלים פה וחבל שהעדשה לא יכולה לקלוט גם את זה. הנה לפניכם סיפור פשוט אבל מסריח. ליישובים אבירים, מתת וגיטה שבתחומי המועצה האזורית מעלה יוסף בגליל המערבי אין מערכת לניקוז הביוב מאז היווסדם. יש שני שווי מלא יוסף ששופכים את הביוב שלהם לוואדי. יש בורות ספיגה, יש ביובית שעוברת, אבל אין שום פתרון קצה. ביוב שלנו נשפך ליערות, לחורש, לוואדי. לכל חצר ובית יש, יש סוג של בור, בור, בור ביוב. 30 שנים של התכתשויות בין משרדי הממשלה, רשות המים והמועצה האזורית, מנעו את פתרון הביוב ליישובים, ומכאן גם בלמו את תוכנית המתאר לפיתוח ההרחבות ביישובים הקטנים המשוועים לצמיחה. יש היום אה, ביישובים האלה בנים ממשיכים שמחכים כבר שנים לפתרון. וכל פעם נראה שזה פה, עכשיו, הרגע, וזה נדחה. כאן אתה יכול לראות איך מרוב שהבורות ביוב בחצרות קורסים, כבר אין ברירה ומוציאים צינורות. מעבר לגדר הזאת זה כבר שמורת טבע. הדעת לא נותנת שישוב כמו אבירים קיים עשרות שנים, והביוב שלו זורם בצורה גולמית לשטח ומגיע, ממש מגיע בוודאות למי התהום שלנו. רשות המים, הם אלה שבעצם היו אמורים לפתור את הבעיה הזאת כבר מזמן. אז לתושבים כבר נמאס, הירוקים מבטיחים, ניאבק. יש בדעתנו להעלות את הנושא הזה לדיון בוועדת הפנים ואיכות הסביבה של הכנסת, כי באמת אה, אנחנו לא רואים איזשהו אה, אה, סוף לבעיה הזאת. הנושא של המים, הנושא של הביוב אה, במדינת ישראל, מרוב אבות במרכאות, יתום אה, מורעב אפילו, הייתי אומרת כך.